בלי ספק, הקדוש ברוך הוא חיכה לתקופה הזו 1956 שנים, בזמן שנחרב את המקדש. חיכה לזמן הזה, להתעוררות הזו שהוא יעורר בעם ישראל, את הרצון לגאולה, כי זה מה שהיה חסר. אי אפשר לתת מתנה לבן אדם שהוא לא חפץ בו. אני לא יכול לתת לילד קטן שלא מבין מה זה יהלומים, מה זה אבנים טובות, לתת לו קופסה עם אבנים טובות ומרגליות. הוא לא מבין מה זה. הוא מעדיף קופסה של סוכריות, קופסה של שוקולדים. הקדוש ברוך הוא לא יכול לתת לנו גאולה אם לא נחפוץ בו. מה עשה הקדוש ברוך הוא חיכה לתקופה הזו? התקופה הזו שבאמת ממאיסה לבני אדם את חיי החומר. אין רצון לכלום, כי אפשר לעשות כלום. התקופה הזו, תקופה שהקדוש ברוך הוא חיכה לה, כדי שאנשים יזעקו על שלושת הדברים שאמר רבי שמעון בן מנסיה, אין מראים סימן טוב בישראל עד שיבקשו שלושה דברים: מלכות שמיים, מלכות בית דוד ובית המקדש. הקדוש ברוך הוא חיכה לזעקה הזו, וזו ההזדמנות. אם לא נזעק את זה, זה באמת מחדל גדול מאוד. אין לנו קושי לזעוק את זה. אין לנו משהו אחר. הקדוש ברוך הוא לקח מאיתנו את כל החומר. מה שנשארנו זה רק לזעוק את זה. מה יש לאנשים בחוץ לארץ? גדולי ישראל זועקים שיבואו כאן לארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא גם לקח מהם את החומר. האנטישמים, ורומז להם רמזים בלי סוף, שהמקום שלהם זה כאן בארץ ישראל. כלומר שזה המקום שהשכינה עומדת להתגלות בו. וכמובן, המקום המיועד לזה, קבר דוד המלך. וצמח דוד עבדך מהרה תצמיח. דוד המלך, הוא היה, הוא יהיה, הוא מלכנו, הוא משיחנו. שלושת הדברים האלה הם הנקודות היסודיות שאותם אנחנו צריכים לבקש ולצפות ולשאוף להם. וככל שנצפה ונשאף להם, וזה הזמן, אנחנו נזכה להם בעזרת השם בקרוב, במהרה בימינו, אמן. נפשי אליך, אשמיעני נא קריאתך. רצה נפשי